במבחנים קשים צריכים לעמוד ולהגיד, כמו שאמר, זכרו לברכה, ראש הממשלה שעבר רבין, למשוך את השפתיים. אבל מה לעשות אם יש לנו אנשים, במקום להוריד את הלהבות, מוסיפים שמן למדורה, עם כל הכאב שבדבר. ולכן הייתי מצפה מהמנהיגים ברגע קשה לעמוד ולהגיד דברים ברורים. היום למשל שמעתי שבירושלים אומרים חרם על העובדים הערבים. ראש עיריית אשקלון שאומר אני לא אתן לערבים להיכנס לאשקלון. ואני שואל שאלה פשוטה, הרי אותו ראש עיר לא רוצה שפועל ערבי ייכנס לאשקלון. אז אבל בבית חולים שישנו בתוך העיר שלו כמעט מחצית הם רופאים ערבים. אז איך היום אתה סומך על אותו רופא ערבי שיטפל בך בזמן שאתה לא סומך על פועל ערבי שיכנס לתוך העיר שלך? חבל, באמת חבל. אמרתי משפט שכולנו נצטרך להאמין שהאדם הוא יותר יקר מהאדמה. אבל מה לעשות אם המנהיגים שלנו חושבים שהאדמה יותר יקרה מהאדם? מה לעשות? ולכן אולי דרככם וביחד נצליח לעשות דבר, לשנות משהו, שכל אחד מאיתנו באמת רוצה שהילדים שלו יחיו יותר טוב ממה שהוא חיה. ואני אומר לכם שאנחנו יוצאים להפגין, הרי כולם מתקשרים, איך אתם מפגינים ואיך זה? אבל אמרתי לו, החברה הערבית בתוך מדינת ישראל יוצאת להפגין למען שני דברים, שלום עם אחינו הפלסטינאים ושוויון עם אזרחי מדינת ישראל. האם זה קשה? שלום ושוויון זה קשה? ואני רוצה להגיד לכם, אתמול בכנסת אמרתי משפט בזמן האחרון אחרי מלחמת עזה, כיפת ברזל צבאית, ואף אחד לא דיבר על כיפת ברזל של שוויון, של חינוך, של תרבות, של למצוא מקומות עבודה. ואם היום אומרים 50% מאזרחי מדינת ישראל מתחת לקו העוני ושני שליש מהם ילדים, אז זה לא אומר דרשני. ריבונו של עולם, אנחנו בסופו של דבר, אם לא נלחם בעוני ולא נמצא מקומות עבודה, אז כולנו נפסיד. את היחידה שנותרה לישראל עם הבית הלבן, עם אובמה, ושופכים שמן שלנו נראה הבערה הכי גרועה עם ערביי ישראל. ולכן הקדשנו את המאמץ לבוא הנה, דווקא הנה, דווקא היום, ודווקא משלוש הבארות על ערביי ישראל. אתם יודעים, מר גנאים, שבלי החסות שהוא נתן למפגש הזה לא היה קורה כלום. אני רוצה גם להזכיר בהצדעה את חברי חזל אבו ראיה, שאנחנו הולכים אחורה הרבה שנים בפעולות שיתוף יהודי-ערבי. הוא גם השלוחה הצפונית של גבעת חביבה, והוא גם דובר עיריית סכנין. אז בלי עזרתך גם לא היה זץ פה כלום. אתם יודעים, הזכיר מר גנאים שביום ראשון יעלו את חוק המדינה היהודית בממשלה. אני לא יודע כמה מכם יודעים שבאותו יום ראשון יש עוד פצצה עצמן, משחק כדורגל סכנין ביתר ירושלים. אני לא יודע מה משניהם יהיה יותר מפוצץ, אבל אם יש לנו פה מסרים שבגללם באנו, ואמר אותם נהדר מר גנאים, אנחנו רוצים לבוא ראשית לשכך את השערה, להנמיך את הלהבות, להזכיר שאנחנו אזרחים שווים, והדו-קיום הוא לא מתנה שמגיעה למישהו. הדו-קיום הוא הכרח של החיים יחד, אזרחים יהודים וערבים במדינת ישראל. אנחנו רוצים להזכיר שהבערה הזאת תפגע גם ביהודים וגם בערבים, והיא כבר פגעה גם ביהודים וגם בערבים. אנחנו רוצים לגנות את ראש עיריית אשקלון כאילו קולגה שהודיע שאזרחים ערבים, פועלים ערבים, הם בעיניו חשודים מראש, הם לא באים לבנייה. אנחנו רוצים להזכיר שכל פעולת טרור יהודית, פלסטינית, ערביים מכל העולם, יהודים מכל העולם, היא מגונה בעינינו מהבסיס. שום פעולת טרור בשום אידיאולוגיה לא מצדיקה פגיעה באנשים. ויש לנו גם כמה הצעות מעשיות שיהיו בהמשך, אבל נאמן למגבלה של 3 דקות, אני מעביר את המיקרופון. תודה רבה.
אז חבר אבו ענאל, תחיל לך אישי. מסר שאפשר אחרת, ומסר שיש תקווה בכל זאת, ויש אור גם ברגעים הקשים שכולנו חווים וכולנו מרגישים. הסכסוך שאנחנו נתונים בו איננו גזרה משמיים. דווקא אם אנחנו מסתכלים, יש כל כך המון משותף בין הערבים והיהודים, מבחינת האמונה, מבחינת השייכות, שהם עמים שמים, מבחינת השפה, מכל הבחינות. אבל כל הזמן מחפשים את המפריד, וכל הזמן במקום להתמודד עם הבעיה, איננה בעיה של יהודים ערבים. היהודים תמיד היו חלק מהמזרח התיכון. היהודים תמיד היו חלק מהאזור הזה. אבל היהודים, הבעיה שלנו איננה מהיהודים, והבעיה איננה מהפלסטינים. הבעיה עם דבר אחד פשוט, הוא עם הכיבוש. אין עם שמוכן לקבל, לחיות תחת כיבוש, ואין זכות לעם אחר לטול את העצמאות והחירות מעם אחר. נעשה דברים במקביל, ולפעמים זה נגד זה, ושלא ליצור כוח אמיתי. זה האינטרס שלהם, והאינטרס שלנו לצבור כוח, כי אנחנו מאוד מאוד חלשים, לעומת הצד שצבר כוח עשרות שנים, עד שהוא הגיע למצב שהוא יכול לעשות כמעט כל מה שהוא רוצה. כדי שאנחנו נצבור כוח, לא מספיק שנבוא לפגישות של האדם. זה חשוב, זה ענק, אבל זה לא מספיק. אנחנו צריכים לצבור כוח. הכוח צריך להיות ביחד וצריך להיות באופן מתמשך. לא אומר שכולנו צריכים לעשות אותו דבר כל הזמן. כל האנשים האלה הנהדרים מכל הארץ ומהיהודים והערבים ביחד. ואני רואה רק שתי דרכים. או שנשב ונשתוק וניתן לקיצוניים משני הצדדים לנצח. והם יובילו אותנו עמוק עמוק יותר לתוך המעגל הדמים הנוראי שאנחנו כולנו נפגעים איתו. או שנחליט שאנחנו לא מוכנים יותר להיות במעגל הזה, ואנחנו לא שותקים יותר, ואנחנו צריכים ביחד לצעוק, אבל אני חושבת שאנחנו צריכים לעשות את זה ביחד. יש הרגשה... ולא רק שאנחנו נלחם עד שיש שוויון מלא בין יהודים לערבים, ושהאזרחים הערבים של ישראל הפסיקו להיות אזרחים סוג ב', אלא שאנחנו כיהודים הולכים אנחנו כאן מתחייבים, וכל אחד מאיתנו מייצג עוד אנשים אחורה ועוד אנשים אחורה, אנחנו כאן כדי להגיד בצורה הכי ברורה, אנחנו לא ניתן לשלטון הימין לפגוע בערבי ישראל, אנחנו לא ניתן להם להעביר את חוק הלאום, אנחנו לא ניתן להם לפגוע בדמוקרטיה, אנחנו לא ניתן להם להמשיך בהסתה הגזענית, אנחנו לא ניתן להם פשוט. חברים, לצערי הרב, אזרחי ישראל הערבים נדפקים פעמיים. פעם אחת כי הם ערבים ישראלים, ופעם שנייה בגלל הסכסוך הישראלי-פלסטיני. והניסיון שלנו כל הזמן להפריד בין הדברים הוא ניסיון מגוחך. הניסיון של הציבור הישראלי, גם היהודי וגם הערבי, לעשות כאילו יש איזה שני עולמות שונים, הוא כוזב. ועד שלא יסתיים הסכסוך הישראלי-פלסטיני, אנחנו לא נגיע לשוויון מלא, ועד שלא נגיע לשוויון מלא, לא יסתיים הסכסוך הישראלי-פלסטיני. ואני ממש ממש מזדהה עם האמירה שהייתה כאן, שאנחנו כולנו נלחמים לשוויון עם אחינו הערבים, ולשלום עם אחינו הפלסטינים. המיעוט, המעט אנשים פה מהאחינו היהודים שנמצאים, יכולים, הקול שלהם חשוב מאלפי אלפי קולות של ערבים למשל. כי אתם בתוך הבעיה, אתם מייצגים את הצד, לצערי, הצד ששייך לרוב, שהרוב הזה גם במקרה הרוב הכובש, ושהדבר הזה צריך להסתיים. נוכחותכם פה חשובה, מחממת ליבנו, אנחנו רוצים לשלוח דרככם ביחד איתכם וביחד מסר של שלום, של ביחד, מסר של שוויון, ולהבין שגם הצד האחר, גם הערבים הפלסטינאים שנמצאים פה, רוצים לחיות בשלום. אף אחד פה לא רוצה מלחמה, ואין מקום לקיצוניות, לא מהצד הזה ולא מהצד הזה. הדרך שבסוף תצלח, הדרך שבסוף תתמיד, היא דרך השוויון, הדרך הרציונלית, הדרך הפשוטה שאומרת צריך פה לחיות חיים משותפים, כי אין דרך אחר. שמדינת ישראל באמצעות משרד החינוך יממנו סוף סוף את זה בצורה רצינית. זו התשובה שלנו לזה, למה שצריך לעשות
לאורך לטווח ארוך. זה מתחבר עם מה שאתה אמרת. ואחת המסקנות, מה זה? אחת המסקנות שלנו זה שאנחנו לא נביא את השינוי, נפתלי, אנחנו לא נביא את השינוי מהארגונים. אנחנו זקוקים לקואליציה רחבה ככל האפשר, ובמיוחד ראשי הרשויות. ואני יוצא מכאן בקריאה, מאחר ואין לנו הרבה זמן, אני ממקל את ה... אנחנו יוצאים מכאן בקריאה שראשי הרשויות ייקחו את הנושא הזה כאחד הדברים הכי משמעותיים, לממן את החינוך לאזרחות משותפת בצורה משמעותית. המוקד של העניין הוא דוח סלומון עיסאווי, שמציין בדיוק את מה שצריך לעשות. והיום יש בקושי 2 מיליון שקל בתחום הזה במשרד החינוך. הדיבור של שר החינוך הוא גבוהה גבוהה, הוא יודע להגיד בדיוק את הדברים הנכונים, אבל מאחורי זה לא קורה שום דבר. ואתם, יש לכם את הכוח, אנחנו ננסה לגייס גם את ראשי הרשויות היהודים, את הפרטנר שלך ממשגב, את הפרטנר של אחרים ממקומות אחרים, שלכם מעמק יזרעאל ומגידו וראשי הערים, הערים המעורבות בעיקר, שיצטרכו ללכת לכיוון הזה, וזה יהיה לפחות, אנחנו ננסה להתחיל לגדל דור שיבין וידע מה זה, מה מותר ומה אסור, מה גזענות ומה לא גזענות. שלום ושוויון, הדבר השני, לוקיע את כל מקרי האלימות משני הצדדים. דבר שלישי, ההתפתעות של חלק מסוחרי ירושלים וההתפתעות החמורה של ראש עיריית אשקלון, שמיותרת ואסור שאדם במעמד כזה התבטא בצורה כזאת, כי בסך הכל אני רוצה להגיד לכם משפט. אני לפעמים יוצא מהבית ב-5:30, יוצא לכיוון ירושלים או תל אביב, ורואה את כל השיירה מסכנין בכביש 6, בכל הכבישים זה עובדים, פועלים ערבים שהולכים לעבוד ולהתפרנס בכבוד. ולכן היה עדיף שאותו אנשים שפתחו פה על העובדים הערבים, לפי הפחות שיעריכו את הזיעה שלהם ושיגידו להם תודה. אבל בכל זאת נהיה אופטימיים, כי הרוב הדומים אני בטוח נגד מה שנאמר, אם זה מסוחרי ירושלים ואם זה מראש עיריית אשקלון. ולכן זו המסרים שבאמת אני רוצה שדרככם להעביר את זה לכל מקום ומקום.